אני מזמין את דליה רביקוביץ'. חישבתי, הפצע כמו מתלכד עם תורת הפצע, היא תורת הפשטות, אך אין היא. בזה אחר זה מגיחים חישובי הזמן וחישובי תועלת, אך אין הם. וחישו התועלות והזמן טובים סביב פשטות את סבלו, כמו מתלכדת תורת הפצע, אך אין היא תורת הפשטות, ושוב שארית היום. מה למגן הפשטות שלא יכניעו לארץ או ינחמו? לא כפשוטו, כימיו, כלילו, תורת הפשטות. אך לא היא, הפצע המתלכד, כלומר, אני. תודה רבה.